בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה <אז> אלכסנדר מוראו, הנציג המיוחד של ממשלת רומניה לקידום מדיניות הזיכרון, המאבק באנטישמיות ובשנאת זרים, ואירינה דומיטריצה סולומון, מזכירת המדינה במשרד ראש ממשלת רומניה, קיימו פגישה עם משלחת מטעם הרפובליקה של מולדובה, המורכבת מאליונה גרוסו, מנהלת ארגון הקהילות היהודיות מרפובליקה של מולדובה, ויקטור קירילה, שגריר הרפובליקה של מולדובה ברומניה, וכן נציגים גבוהים של משרד החוץ מקישינב, משרד התרבות, משרד החינוך והמחקר, המועצה למניעה ולביטול האפליה, וביטחון השוויון, הסוכנות ליחסים בין עדתיים. במהלך הדיונים עלתה התקדמותן של שתי המדינות באסטרטגיות ובתוכניות הפעולה הלאומיות למניע ולמאבק באנטישמיות, שנאת זרים, רדיקליזציה ודיבורי שטנה, קידום זיכרון השואה ותרבות הסובלנות. אחת המטרות של האסטרטגיות האלה כרוכה בשיתוף הפעולה עם מדינות שכנות בחקר השואה ובמאבק באנטישמיות, בהכחשה ובעיוות השואה. כתוצאה מאימוץ דוח ועדת ויזל על ידי הרפובליקה של מולדובה, נוצרו אפשרויות חדשות לשיתוף פעולה בין אורמניה לבין הרפובליקה של מולדובה, אך גם עם אוקראינה, בתחום חקר השואה ומאבק באנטישמיות. הרפובליקה של מולדובה הייתה בין המחברים, השותפים, של ההחלטה שהתקבלה על ידי העצרת הכללית של או"ם, המגנה את הכחשת השואה. אלכסנדר מוראו, הנציג המיוחד של ממשלת רומניה לקידום מדיניות הזיכרון, המאבק באנטישמיות ושנאת זרים, ואירינה דמיטריצה סולומון, מזכירת המדינה במשרד ראש ממשלת רומניה, קיימו פגישה עם רמונה קיריאק, ראש הנציבות האירופאית ברומניה. הדיון עסק בצעדים שעשתה רומניה בכיוון של שימור זיכרון השואה ומאבק באנטישמיות ודיבורי שטנה, בדגש על תהליך יישום האסטרטגיה הלאומית למניעה ולמאבק באנטישמיות, שנאת זרים, רדיקליזציה ודיבורי שטנה הקשורים לתקופה 2021-2023, המשלים את האסטרטגיית האיחוד האירופי למאבק באנטישמיות וקידום חיים יהודיים. ההתקדמות שהשיגה רומניה במונחים של קידום מדיניות זיכרון, חינוך לשואה, שימור זכרם של קורבנות השואה, מאבק באנטישמיות, צנעת זרים, היא עובדה שהפכה את רומניה למודל אזורי בתחום זה. במובן זה הזכיר מוררו את פתיחת קו המימון, המופנה לתרבות והגדלת ההיצע התרבותי במסגרת תוכניות הבראה וחוסן לאומי, וחתימה על חוזים לשני פרויקטים חשובים, המוזיאון הלאומי לתולדות היהודים והשואה ואנדרטת כל השתיקה ברמניקוסרט, פרויקטים המייצגים פעולות קונקרטיות של קבלת האחריות על פרקים הטראומטיים של ההיסטוריה של המאה הקודמת, וכבוד לזכר קורבנות השלטון הטוטליטרי, עם דגש על חינוך הדור הצעיר לתמיכה באמת ובערכים דמוקרטיים. הדיונים סיקרו גם תוכניות ההקשרה של המורים הרומנים שעומדים ללמד את תולדות היהודים והשואה החל משנת הלימודים 2023-2024 בבתי ספר תיכוניים ומקצועיים ברומניה. הכנסת מקצוע לימודי חדש זה מהווה תקדים ברמה אירופאית. רומניה עושה מאמצים משמעותיים להבטיח תוכנית הקשרה למורים שעומדים ללמד מקצוע זה כך שהם יבינו את חשיבותו ויביאו את המידע בצורה ידידותית וחביבה, קלה להבנה. <מכל> המכון לחקר השואה ברומניה, אלי ויזל, פרסם את חלק השני של פרק 4 עונה 2 של הפודקאסט על השואה. בהמשך הדיאלוג על הכמרים האורתודוקסיים והתנועה הלגיונרית ברומניה שבין שתי מלחמות העולם, מספר ההיסטוריון יונוץ ביליוצה על האופן שבו אנשי הדת מתייחסים לאלימות ולפשעים של הלגיונרים. הדיון הוא על מויות מקרב התנועה שהיו להן אחיזה בקרב הכנסייה, ובמקביל לאנשי הדת המקדמים את הלגיונריות. מריוס קזאן ויונוס בליוצה מביאים לידי ביטוי גם את הגורמים שהשפיעו על האקטיביזם של הכמורה לטובת מפלגות או תנועות פשיסטיות. מה הן התגובות של הכמורה האורתודוקסית ברומניה על פשעים שביצעו נציגי התנועה הלגיונרית? האם יש נסיבות המצדיקות אלימות? מי הם מקדמי הלגיונרים ומה הם הגורמים שהשפיעו על פעילותם? של אנשי הדת לטובת התנועה הפשיסטית. אלו שאלות שיש לענות עליהן בחלק השני של הדיאלוג בין מריוס קזאן לבין ההיסטוריון יונוץ ביליוצו, כתב מכון אלי ויזל. ניתן להאזין לפודקאסט באתר המכון, בגוגל פודקאסט, באייפל פודקאסט, בספוטיפיי ובבאספראוט. המכון הלאומי לחקר השואה ברומניה אליוויזל פרסם בשיתוף עם הוצאת פולירום את הספר "האליטה התרבותית ושיח האנטישמי בין שתי מלחמות העולם". מחברי הספר הם אלכסנדר פלוריאן ואנה ברבולסקו. ההיסטוריון הגרמני ארמין היינן כתב בדבר קדימה למרבה הצער, לא ניתן לצמצם את ההיסטוריה, במיוחד ההיסטוריה הלאומית, רק לרצף של מעשים טובים. ההיסטוריה מציעה שיעורים רבים אחרים. ההיסטוריה מורכבת מפרקים המתרחשים במקביל, של המשכיות וקרעים, מחפיפות זמן, מאירועים ומקרים בודדים. לכן יש לומר זאת. אנשים פועלים בהתאם לנסיבות. הם ממלאים תפקידים שונים בו זמנית, הם מעוצבים על ידי תבניות זהות שונות שלא בהכרח מביאות למציאות קוהרנטית. הסופר הגדול יכול להיות בו זמנית אב אוהב ושכן חסר סבלנות. לכן תמיד חשוב להסתכל בצורה ביקורתית כשאנו מדברים על גיבורי ההיסטוריה. ב-1984 השיג היינן את הדוקטורט שלו בטרייר במחקר לגיון המלאך מייקל, שהוקדש למפלגה הפשיסטית ברומניה שבין שתי מלחמות העולם. ההיסטוריון הרדו יוניד, שגריר רומניה בישראל, כתב על הספר "מנקודת מבט פוליטית ותרבותית לא ניתן להפריד את ההיסטוריה של רומניה בין שתי מלחמות העולם, מהאנטישמיות. בבחירות לפרלמנט שהתקיימו בדצמבר 1937, רבע מציבור הבוחרים הרומני הצביע עבור שתי מפלגות פשיסטיות שהיו אנטישמיות. האנטישמיות הארסית של התקופה המתאימה הייתה לא רק זכותם של הרוכלים, אלא גם של כמה אינטלקטואלים בולטים. הכרח הנוכחי יעניין את מי שמעוניין להעמיק את ההבנה בשורשים האינטלקטואליים של תופעה שעדיין משפיעה על רומניה כיום, למרות שהיא כמעט חסרת יהודים.